השקרים של השלטון לא יביאו ביטחון. ממשלה תוקפנית, סכנה ביטחונית. ממשלה תוקפנית, סכנה ביטחונית. אנחנו מודעות לכך שההסלמה בדרום היא תוצאה ישירה של יוזמה צבאית ישראלית. אנחנו קוראים לציבור הישראלי לראות דרך שקריו של השלטון ולהבין שחיסולו של זוהיר אל-קייסי, שהביא לגל האלימות, לא מנע שום פיגוע, ושממשלת ישראל היא האחראית למצב תושבי הדרום הישראלים ותושבי עזה כאחד. לא לשב בשקט בעוד אנשים ברצועה נרצחים על ידי צבא ישראלי. הבחירה של ממשלת ישראל להוציא בן אדם להורג בלי משפט היא פסולה בראש ובראשונה, והיא בטח ובטח פסולה כשיש לה השלכות כאלה והן ידועות מראש. סך הכל, אז נהרגו, יהיה מישהו אחר, זה לא הבן אדם האחרון שהיה ברצועת עזה שלא אהב את ישראל. רוצחים, זה לא להאמין, 21 שנהרגו זה 21 מחבלים, אחד לאחד. אנחנו צריכים למגר את התופעה האיומה הזאת שנקראת שמאלנות קיצונית. זה מה שיש לי להגיד. השמאל הוא בוגדני, ושל חנין זועבי שמחבלת את כנסת ישראל ואחמד טיבי. איך מבטיחים את זה? אנחנו דורשים פעולה יותר תקיפה בעזה, ועל כל ירי על יישובי הדרום לטפל בתגובה קשה ביותר ולא בתגובות הרופסות שראינו עד כה.